סופי, אני בעלת מאפיה באשקלון, וכל המאפיה שלי, כל המוצרים, כל הקרואסונים וכל הבצקים הפכו להיות טבעונים לפני שבוע. פעמיים ביום, ותגמרי את הסטייק, והסטייק זה הכי חשוב. ומינה, אז כשאת באה ככה, זה יותר קשה במודעות לעבור למשהו אחר. אני חושבת ככה, אבל אני רואה את הילדים הצעירים, גידלתי 3 ילדים, כולם באיזה שלב לא רוצים לאכול בשר. בגיל צעיר, כי שאת מבינה שזה בא לחיים, את לא רוצה כבר באופן טבעי, לא מתחברת לזה. כשאני רואה את ה... תעשייה של הביצים ושל החלב, אני אומרת גם, אי אפשר באמת לגרום כל כך הרבה סבל. בגלל שיש לנו מאפיה והבן שלי טבעוני, אז רצינו לייצר לו כמה דברים טבעוניים, שהוא ימשיך לאכול בורקסים וזה כי הוא אוהב. הסופגניות האלה, אז בעלי התחיל לעשות אותם בלי ביצים, אנשים התלהבו כל הזמן, אמרו שהבצק ממש טעים, הוא קל, הוא טוב, הוא אבריחי. כי בהתחלה הוא יצא קצת ככה וקצת ככה, והוא אמר בשביל מה? כולם אוהבים את הבצק הטבעוני, אז נייצר רק טבעוני. את כל העוגות שמרים ואת כל הבורקסים. יש לנו 3 סוגים של בורקס. בורקס גבינה, בורקס תפוח אדמה, בורקס פיצה. הגבינה על בסיס חלב סויה, יש לנו פרק, יש לנו וניל, יש לנו דובדבן, יש לנו קרמל, שזה ריבת חלב טבעוני, זה טופי קרמל. יש לנו שוקולד, שוקולד בלגי וקקאו. על מאפיית לב העתיקות באתר שלנו בויגן פרנדלי, ואם אתם נמצאים באזור הדרום, תצאו לבקר, בגלל שבאמת מדובר במקום מקסים עם אנשים עם לב גדול ועם מאפים פשוט מדהימים. אנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.